פרופסור סיגל סדצקי, שלום לך גברתי. כן, בוקר שלום, טוב. בוקר שלום, בוקר טוב לך. את ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, ואנחנו תוהים האם... נכון. מה? מהמרים פה על בריאות הציבור? איפה החיסונים שהבטחתם? חס וחלילה, לא מאמרים על שום דבר. אני רוצה לשים את הדברים על דיוקם. קודם כל, החיסונים האלו הם חיסונים שאמורים להירחש ולהינתן על ידי קופות החולים ולא על ידי משרד הבריאות. אוקיי, אבל אתם מבדים שהם רכשו ומביאים את זה? כי אני אומר לך שכבר שבוע ומשהו אנחנו בוחנים כל יום, אין, בשתי קופות חולים שונות. קודם כל, אתה צודק שישנו מחסור בחיסונים כבר למעלה משבוע, אתה צודק בזה לחלוטין. הסיבה היא, אני לא יודעת אם היא כל כך משנה, מכיוון שהעובדה היא עובדה, אבל בכל אופן, מה שקורה זה שכל שנה נרכשים חיסונים לפי צפי מסוים, על מנת שמצד אחד לחסן את כל מי שרוצה להתחסן, ומהצד השני שלא לזרוק חיסונים, כיוון שאנחנו לא רוצים לבזבז כסף שיכול להציל חיים בנושאים אחרים שלהם נדרש כסף. ואכן קופות החולים רכשו חיסונים יותר ממה שבשנה שעברה, ולמעשה במשך כמעט חודש וחצי, אפילו קצת יותר מזה, החיסונים היו פה והענות לקבלת החיסון הייתה נמוכה מאוד. פתאום היה איזשהו גל של התעוררות שאנשים באו ורצו את החיסון. אני כמובן מברכת על כך. אני כמובן הייתי מעוניינת לראות את כולם מחוסנים. אבל אז נוצר מצב שבאמת האיזון הזה בין רכש החיסונים לבין כמות הדרישה הופר. אנחנו אבל שלחנו חיסון... אבל פרופסור סדצקי, זה כן. שייך לעבר וכבר דיברנו על הסיפור הזה של ביקוש והיצע. אבל אתם כרגע פשוט לא מצליחים לבלום את השפעת, נכון? תראי, קודם כל, השפעת היא מחלה עונתית, והשפעת היא שפעת כל שנה, והמצב הזה הוא כל שנה. בואו נפריד בין סוגיית החיסונים לבין סוגיית השפעת. בינתיים, לבלום את השפעת, השפעת תעצר בסוף פברואר. אנחנו צריכים עד אז, אחד, להיות כמה שיותר אנשים מאיתנו מחוסנים, ובייחוד קבוצות סיכון, ובעניין הזה דווקא אני מאוד שמחה לומר שקבוצות החיסון, קבוצות הסיכון, שיעור החיסון אצלהם הוא גבוה במיוחד. אנחנו מדברים על כ-60% בקרב, למשל, אנשים בני 65 ומעלה, ואנחנו מדברים על כשליש מהאנשים הערות. זה מצד אחד. מצד שני, בהיעדר חיסונים, או בכלל לכל האוכלוסייה, אנחנו מבקשים לשמור בינתיים על היגיינה, להשתדל להברר את החדרים, למשל באיתוש להתעטש לגב היד ולא לכפות הידיים, ולהשתדל עד כמה שיותר באמת להימנע מהדבקה מיותרת, לא לבוא חולים לעבודה. פרופסור סדצקי? ולא להיות במקומות ציבוריים כשאנחנו חולים. נסתפק בדברים האלה, תודה רבה. שערי איתנו כדי לשמוע סיפור. אז פה איתנו באולפן אילון מגן, שלום אדוני. שלום. מה שלומך? טוב. מרגיש טוב? לא ממש, לא הרגשת טוב קודם, היית מאושפז עם שפעת. הייתי מאושפז עם שפעת קשה. שפעת החזירים. חזירים לגמרי. מתי זה קורה, מה קורה בעצם שאתה מבין שזה הדבר האמיתי? כשהחיים מתחילים להתנדנד ככה מול העיניים, הידיים רועדות ואין תיאבון ואין כוח לעשות שום דבר וקטסטרופה. אתה פשוט איבדת מה... נחלשת לכדי עלי נידף ברוח, עד כדי כך? אפשר להגיד. מוס פינוס? כן, כן. זה מפחיד, לא... אתה אמרת שהחיים מתנדנדים מול העיניים, זה ברמה כזאת? כן. תגיד, תוך כמה זמן זה אני מרגיש בסדר ללא מרגיש בסדר בכלל? די מהר, די מהר, זה תוך יום, אני חושב. לא חוסנת. סליחה? לא חוסנת. לא חוסנתי. למה? למה? בדיעבד קל להגיד, אבל לא, יש כזה, סיבה, יש מניח, כזה גל חשבת? בציבור אנטי נגד חיסונים, ושזה לא טוב, וזה יכול להיות יותר גרוע ממה שהנזק גדול מאחורי. פייק ניוז, בקיצור. פייק ניוז, אז אכלתי אותה. בעבר התחסנת? לפני כן, הגל הזה? כן. זאת אומרת, בעבר כן היית מתחסן. יותר גרוע מזה, אני התחסנתי גם השנה נגד דלקת ריאות, שזה... כן, בגיל מסוים מקבלים את זה, ב-165 נדמה. נכון, שזה בדיוק אני, ו... התחסנתי, ובכל זאת, זה בא. כמה ימים היית בסך הכל תחת, כשנדנדת החיים? קרוב לשבוע. מאושפז? הייתי 5 ימים מאושפז, ולפני זה עוד 4 ימים בבית ככה, הפלט. איך הוגדרת בבית החולים מצב? קשה?
לא שאלתי. לא שאלת איך הגדילו אותך הרופאים? לא, אבל היית... ידעת מה קורה סביבך? כן, כן. ידעת? ידעת. רק היית בחום גבוה ו... הבנתי. טוב, שנה הבאה אתה מתחסן. אני מניח שכן. ואתה ממליץ עכשיו לכל מי ששומע אותנו שעוד יש לו הזדמנות ו... כן, וגם מי שכבר חטף ו... זה יכול לבוא עוד פעם, יש כל מיני סוגים. כן, תעשו את החיסון. לעשות. טוב, רק שיהיו חיסונים. שיהיה חיסונים, כמובן. טוב, פרופסור סדצקי לא ממש מבטיחה לנו שהכל יסתדר מהר. פרופסור סדצקי, חוזרים אלייך, יש לך הערכת זמן מתי הציבור יוכל לקבל מענה בקופות החולים? תראה, זה שונה מקופה לקופה, ואני מציעה לברר בכל אחת מהקופות מתי מגיעים עוד חיסונים, האם יש עוד חיסונים, והאם יש חיסונים בסניף הקרוב לאותם אנשים. אבל הסיפור ששמענו עכשיו הוא בדיוק לב העניין. אני מאוד מאוד מקווה שהזיכרון הציבורי הזה, של מה שאנחנו מדברים עליו כרגע, יחזיק מעמד גם לשנה הבאה, ושבשנה הבאה אנשים יבואו להתחסן, ויבואו להתחסן בזמן על מנת ש... יהיה מספיק חיסונים לכולם, ועל מנת שהחיסון יינתן בזמן האפקטיבי. כמובן שאחרי המחלה, הזמן כבר איננו אפקטיבי. תודה רבה, פרופסור סיגל סדצקי. תודה רבה.